בידינו לשנות. המשפט הראשון שהרמטכ"ל פתח את השיחה, אמר הרמטכ"ל, תדעו לכם שמעולם עם ישראל לא היה בסכנה קיומית כפי שהוא נמצא היום. בידינו לשנות את המצב. אחמדי ניג'אד מבטיח שהזמן להשמדת ישראל הוא קצר מאוד, כי הוא הפעיל את הספירה לאחור להשמדת מדינת ישראל. במעשים שלנו אנו קובעים את גורל עם ישראל. בואו נחזור לניסים שאסור לנו לשכוח, לרגעים של אהבת השם אלינו, לרגעים של השגחה אלוקית. 1981. חייבים לעצור את עיראק, חייבים לעצור את האיום הגרעיני. והמטוסים ממשיכים, והנה הם נמצאים מעל הכור. המטוס הראשון עוסק לגובה של 3 קילומטר, סולל למטה ומשחרר פצצה אדירה עם מנגנון השייה. המטוס השני בעקבותיו. 1991, מלחמת המפרץ. העורף הישראלי מוצא את עצמו מותקף בטילי סקאד. מי היה מאמין ש39 טילי סקאד, 10 טון חומר נפץ, יעשו את דרכם אל לב הארץ, והתוצאה נס מדהים. השם אוהב אותנו. ולמה? כי כולנו ילדיו. כולנו ילדיו. זו האמת, שגם אם תהיה רגיעה ביטחונית, תמיד תרחב סכנה עלינו. לכל יהודי ויהודייה, גם הרחוקים ביותר, יש כוח אדיר לתפילה שלהם. בואו נחליט ביחד שאם תשמע חס ושלום אזעקת אמת, באותם שניות נבקש מהשם כולנו, השם שמור אותנו ואת כל עם ישראל, וזה בוודאי יפתח שערי שמיים להצלתנו, כמו שראינו במשך כל ההיסטוריה את הניסים שיהודים זכו כשזעקו מכל הלב את הקריאה הנצחית של עם ישראל, שמע ישראל אדוני אלוהינו. אדוני אלוהינו, אדוני